פרויקט Leady to Drink במסגרת קורס ארדואינו, מגישים ראובן קמחי ושלומי גוטמן. הפרויקט בא לתת מענה למשקאות חמים שרוצים לדעת מהו התזמון המדויק, לקחת את הלגימה הראשונה כדי לא לקבל קביעה וכדי לשתות את זה בהנאה. הפרויקט מורכב מכרטיס ארדואינו מתוכנת, מחיישן טמפרטורה, מנורת לד לבקרת הטמפרטורה ופוטנציומטר שהשתמשנו פה לביסות בקרת הטמפרטורה. ובתוך המארז ישנו באזר שמצפצף ונותן חיווי קולי בנוסף. אנחנו כעת נפתח את הקופסה. כל המוצר נארז בתוך קופסת אלומיניום בקרסום. כמובן שאת המוצר ניתן להשתמש במתח ישיר ממחשב או על ידי סוללה. המוצר יותר מתאים לבתים, למשרדים. לפנים אנחנו יכולים לראות את כרטיס הארדואינו, את הפוטנציומטר, את הלד והצפצפה. וכמובן חיישן הטמפרטורה. המכסה של הקופסה משמש בסיס להנחת המשקה. הקרוס זה יכול להיות גם בקבוק של תינוק, כמו שאמרנו. כעת נדגים איך המוצר הזה עובד. אנחנו מניחים משקה חם, אנחנו חיישנו מראש את הטמפרטורה שאנחנו רוצים לשתות ממנה, פחות מהטמפרטורה 10 מעלות זה הטווח שלנו, פחות מזה זה קר מדי ואנחנו לא מעוניינים לשתות את המשקה. כרגע המשקה חם מדי וזה אומר לנו שאי אפשר כרגע לשתות את המשקה, אנחנו צריכים להמתין שהוא יתקרר. המשקה מתקרר, אנחנו נעזור לו קצת להתקרר על ידי ביסות הטמפרטורה. אולי עוד טיפה קצת עזרה. אנחנו בעצם רואים שהמשקה התקרר לטמפרטורה שרצויה לנו, נותן לנו חיווי קולי, אור ירוק, המשקה מוכן, אנחנו נלגום בהנאה.